מאז שהייתי ילד הרצתי שליחס, שלוחים, וחלמתי להיות שליח. ולכן, כשהייתי בשידוחים עם אשתי, אמרתי לה שאני מייעד את עצמי להיות שליח, והיא אמרה לי משפט אחד, אני מוכנה ללכת איתך לכל מקום לשליחס, חוץ מרוסיה. והתחתנו, והתחלנו לחפש מקום לשליחס. בין ההצעות שקיבלנו היה להיפגש עם הרב הראשי לרוסיה, הרב ברל עזר. Told them there's actually a big city, the capital of Siberia, Novosibirsk, and what do you think about it? So he actually, his first reaction was, it's not for him, it's not for his wife, too far, too cold, too complicated, no community. ואז הוא הציע לנו רעיון, הוא אמר, תקשיבו, אני מציע שתיסעו למקום, תהיו שם, ואז תגידו את הלא. The Rebbe always told people, Leisanyan, to look into it. So look into it. Who knows, maybe actually it's going to excite you. הגענו לנובוסיבירסק, ורק כשהגענו לפה הבנו מה זה סיביר, היה כפור של 30 מינוס, ואז שאלתי איפה נמצא בית כנסת, שזה המקום הראשון שרציתי לראות. מה שאני רואה, בניין שהוא מת ליפול, מקום משכנם של כל האומלסים של נובוסיבירסק, ושירותים בדלי בחוץ. זה כל היהדות של נובוסיבירסק, עיר שלישית בגודלה ברוסיה. הגיע פורים, חגגנו, הזמנו כמה יהודים שאפשר, ואז יומיים לפני שאני טס בחזרה, החלטתי להגיע לבית כנסת, להתפלל, אני פותח את דלתות בית הכנסת, חשכו עיניי, פוגרום בבית כנסת. סידורים על הרצפה, חומשים, והדבר שהכי כאב זה לראות ספר תורה זרוק על הרצפה, כמובן שהריאקציה שהייתה לי זה דמעות בעיניים. Sure enough, I get a call. It was the middle of the night, and he was frantic. We always say that if there's going to be any anti-Semitism, we're going to be the first ones to make sure that this gets the attention from the government. כי אחרת השלטונות המקומיים לא יעשו שום דבר, אם לא יהיה רעש תקשורתי. Open up the shul and show it to them. That's it. That's all I asked them. כבר שעה הגעתי, בחוץ כבר מחכים כלי תקשורת. איך שהגעתי ישר הם התנפלו עליי, הכניסו אותי פנימה לתוך הבית כנסת עם הפוגרום, הצמידו לי מיקרופונים, מצלמות טלוויזיה, מסיבת עיתונאים מאולתרת. השאלה הראשונה ששאלו אותי, האם אני הרב של נובוסיבירסק? כמה זמן אתה בנובוסיבירסק? ובגלל מה אתה בוא? הסיטואציה הייתה נראה לי סוג של חלום, לא הבנתי מה לי בחור בן 24, במדינה זרה, ללא שפה, ואני בעצם מייצג פה את כל הקהילה היהודית, ברצוני או שלא ברצוני, ולתת איזשהו מענה לסיטואציה הקשה שבעצם כל הקהילה היהודית נמצאת בה. וחשבתי לעצמי באותו שנייה, אם אני לא הרב של נובוסיבירסק, אז מה בעצם אני עושה פה? ועניתי, כן, אני הרב של נובוסיבירסק. אני לא נמצא פה הרבה זמן, אני נמצא פה תקופה קצרה, על מנת להיות רב ליהודים פה בנובוסיביר, שלא היה כאן רב. והמטרה היא להיות רב בבית הכנסת, שיהודים יבואו ויתפללו וילמדו תורה כמו שצריך. ואז שאלו אותי מה התוכניות שלכם, אמרתי להם, אצל יהודים יש את האמרה הידועה, כאשר יענו אותו כן יפרוץ. לאנשים האחראים שבעירייה ובכל מקום, שבאמת יעשו כל מה שביכולתם, שלא יקרה עוד פעם כזה דבר, כי דבר כזה שקורה בעיר זה דבר מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד גרוע. ובאמת האפשרות היחידה שאפשר לעשות את זה, שבאמת סוף כל סוף יהיה מקום שאפשר לבנות בית כנסת גדול, ושם יהיה ביטחון כמו שצריך, ולא כמו שהיה כאן. He probably didn't even realize what he was saying. That was a story, that a new rabbi came to town just a week ago, and here's a pogrom, the day after Purim. Jewish holiday, pogrom, new rabbi. And of course the story went viral, was all over the news, and was getting coverage from every possible newspaper. התחילו להתקשר אליי מהארץ, כלי תקשורת, רדיו, עיתונאים, היה רעש תקשורתי אדיר.
And of course, we called people in the government and we said, listen, this is what's going on. Something has to change. הגעתי לארץ, חברים, ידידים, משפחה, כולם מתקשרים אליי, מברכים אותי על השליחות, מקום השליחות החדשה. אני ואשתי לא יודעים איך לאכול את הדבר הזה, לא הודענו לאף אחד, כי מבחינתנו זה היה פשוט טיול בסיביר. ככה עברו שבועיים, שלושה, חודש, חודשיים, ואז ערב אחד אני מתיישב עם אשתי סביב השולחן, ואני אומר לה, ואנחנו מדברים ואומרים, תקשיבי, כל העולם כולו החליט ויודע שאנחנו השלוחים בנובוסיבירסק, חוץ מאיתנו. He realized that the words that he said, I'm the rabbi here in the synagogue, I'm the rabbi here in the city, wasn't just, you know, by chance. This was what the rabbi was telling him, that this is your shlichus. It's difficult, but that's what we're here for. If it would be easy, many other people would be doing it. וככה החלטנו שאנחנו יוצאים לשליחות בנובוסיבירסק. When I look back at our own life and our own shlichus, yes, there were days that wasn't easy. We had pogroms in Moscow, you know, building burned down, firebombed, and people getting attacked. There was a time there was no food and no education for the children, actually no nothing. Maybe connection with this holiday, they wanted to ruin our holiday. We're going to celebrate anyways. And you think today, these anti-Semites who burned down the shul, they gave us the opportunity to build something much bigger. מעולם בחיים לא הייתי מגיע לנובוסיבירסק, חד משמעי. בדרך כלל, פוגרומים הבריחו את יהודים והשפילו יהודים. ובמקרה שלנו, הפוגרום הביא את היהדות והביא גאווה לעם היהודי. He moved there because of these difficulties. Maybe sometimes these challenges is what wakes us up and says, you know what, if there are people that are fighting us, people that don't want us here, that shows how important it is for us to be here. Whether it's an anti-Semite or a different difficult situation, it's actually a wake-up call to tell us how important is our work, how vital it is for us to be there, to stay there. Und eine von den Simonen ist wissen, dass es ein Schlich ist, dass er hat auf drauf auf Minis wie Kuh. Also die, was darf ihm helfen, stellen ihm Sterne. Und die, was darf ihm bei jeder Zeit verkehrt, werden ihm ob davon. Ist auch das Guff, ist ein Koche, der jetzt ein Hore prüft sich auf allerlei Wegen, öfter wird er können bei ihm pehren, er soll nicht mit keinem sein, sein spezieller שליח יש וסר הוט נבה מזה און בישאס ער זד דממס ווי דאס איז א דאס איז אין שליח עס ניט ניס פול ווען פאר די וואס רדן מא און זען אַ די שטאָט זאָל ווען אַ קושער יידישע שטאָט און דער בייסער קנסס זאָל ווען אַ קושער שו און דער בייסער מדז און דאָרטן לערנען טייער ביער שמאיים וואס דעם וועט דער אייבשטער קומען און וועט זאָגן אַ זעל אַ שייכן איטער Afal Piva, das in der Zeit von Golus und zusammen mit Nebischten gehen doch echt alle Brochis und Hatzlochis und wir werden gebencht bei Bonne, Chai und Mesene und die alle Sachen seien in der Nähe von Revicho und wir können meistens sein in Limo da Tera und Kieh mit Zweiseho mit Echar Chovo und Besimcho und Tuv Livov. Bechaim. כמה חודשים הרגשנו כמה החום היהודי, האור שאנחנו מביאים לעיר, באמת מאיר את היהודים, את הנשמות שלהם. מאות יהודים התחילו להגיע לקהילה. התחלנו בפעילות ענפה, שבתות, תפילות. אותם אלו פורים שעשו את הפוגרום, אם הם היו יודעים מה התוצאה של הפוגרום שהם עשו אז, הם בטוח היו חושבים פעמיים. You'll pay today $1 million to any of the shluchim that are in Siberia. And today we have, Baruch Hashem, many cities where there are shluchim. You'll pay them the world, they're not going to leave their community. They love it, the people love them. No question that if without the shliach, this would have never happened. So could you imagine a rabbi all of a sudden saying, you know, it's difficult, but my children are here, what I'm going to leave? These are my brothers, these are my best friends. And that's what the shluchim really feel. They come to community, they become part of the community.
אחד השיאים של השליחות שלנו היה לפני שנתיים, כאשר חגגנו את החתונה של הבת שלנו פה בנובוסיבירסק, עם למעלה מ-500 מוזמנים. בזמן החופה, המחשבות שעברו לי בראש, זה אותם רגעים שהיינו בשדה תעופה עם הבת שלי, בת חצי שנה על הידיים, מגיעים הביתה, המעלית לא עובדת, וככה אני סוחב את הבת שלי עם המזוודות לקומה התשיעית. ולא חלמתי אז שהחתונה של הבת שלי כעבור 20 שנה נחגוג אותה בנובוסיבירסק. There's no such a word impossible in the Rebbe's dictionary. And the Rebbe taught us by example, the Rebbe gives us the keches, the Rebbe gives us the broches, and the Rebbe is the one actually that once you have the bitochen that it's going to be good, it's going to be good. Once you believe that it's not me doing it, it's not because I'm so strong, so smart, so talented. No, it's not me. It's the Meshaleach, the one that sent you, that gives you the keches, the opportunities, and the broches to succeed. And when you see the success time and again, you don't need to believe. You just see it, and it's actually a fact. If you liked that video, hit the subscribe button and notification bell below for hours of the best Jewish content online.